נעשה פיפה, ובוא נראה מי יוצא לי בספרד. מה? אבל זה... אה, כסף. אוקיי, אוקיי. בוא נשחק מולם. עושים משחק. יאללה, יאללה. תן לו. אוף, היה נבטל. בוא נראה את הספרינט הזה. פעם הייתי משדר מהמחשב, היום זה מהטלפון. איזה משקוף מעצבן. אוי אוי. אוי אוי. אוי אוי. אוי אוי. זה משוכן. עכשיו תן לו, תן לו, תן לו. צריכים לעשות התקפה מסודרת. איזה יופי. אם זה לא נכנס אני מתאבד. יש, אני לא מתאבד. מה הורל, איך לא היה פה נבגר? יאללה. לא, מה זה השוערוריה הזאתי? אם אני לא חוטף לו, אני עוד פעם מתאבד. סתם. תן לו. נו. אוקיי. יאללה, הנה אני רץ. איזו טעות. ותן לו. בוא. נו באמת. לא, למה? וזהו, הבסתי אותם 3-0. יאללה. איזה כיף זה היה להביס מישהו 3-0. זה לא דבר קל. יאללה, נו. בוא נעשה את זה. נו, הלו, אדלר. אוף. מה קורה פה? וואו, חברים, זה היה קרוב. איזה שער. כמה כסף? לא ביקשתי. שחקן. יאללה, בוא נעשה משחק. דרך. איזה יופי, אני עובר. זה שער. כן.
הנה 1-0 בדקה השישית. איזה גול! אוי אוי אוי, תחטפו לו. אוי וייזמיר, 1-1. לא, אין. עדיף להתחיל מתקפה מימין. אוף, אני לא מצליח לעשות אותי כתקה, ועכשיו זה מסוכן כשחוטף. אבל איזו טעות. עובר יפה. או, איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי. 2-0. אין עבירה, ויש את ריאל מדריד שיכולה להעניש. מוביל מתפרצת, ואין גם עכשיו עבירה. אני לא יודע בכלל, השחקן נגע בו כי לא ראיתי, ראיתי אותו את השחקן שלי. אבל הנה עכשיו זה 3, כן, 3-0. אני אידיוט. יאללה יאללה, צא עליו. איך בא לי לראות עכשיו את שריף וודי מנסה לשחק כדורגל. צא, איזה יופי. איזה יופי של מסירה. זה היה קרוב. המחצית מסתיימת ב3 וזה. לך תחטוף לו, יופי. כל הכבוד, עכשיו יוציא להתקפה. איזה יופי. וואו! איזה גול של רונלדו. איך הוא לא כבש מקודם? איזה שער. איזה גול, איזה שער ענק. נגיחת העונה. מה זו הייתה המסירה הזאת? לא, למה הוא לא מוסר? דקה 65 עכשיו. בואו נראה אותו מוסר, איזה יופי, יאללה יאללה יאללה, אין נבדל וזה שער, איזה צ'יפ, איזה יופי, מקפיץ מעל השוער, לא, ממש לא, ממש ממש לא, אבל איזה שער יפה, 5-0. כדור חוץ מאוד חזק. אם זה לא שער, זה שער.
שש אפס. איזה שער. שש אפס גדול. איזה יופי של הגנה. אוי, איזו טעות, אבל... וואו. שבע אפס. איזה טעות, ויש לנו הגנה, בוא סתם נבט. יש. שבע אפס. הלו. בוא נראה כמה אנחנו מקבלים. מדהים, מדהים, מדהים. טוב, בוא נוסיף אותו לסגל. אוספתי אותו. יש לנו את זה, ואחר כך יש לנו את הקבוצה שמקודם ניסיתי לעשות ולא הצלחתי עדיין עד עכשיו. ניסיתי המון פעמים. יאללה, יצאנו לדרך. וואו, איך הוא עבר את השחקן שלי. אין פה פנדל. אני לא מאמין. אוי אוי אוי, מה אני בורק מפה? עדיין אפס אפס. איזה יופי של מסירה. אוף. איזה יופי, זה 1-0, לא, נבדל. לא היה נבדל, היה. אני שונא את הנבדל הזה, למה המציאו אותו? דקה 73. איזה טעות, איזה טעות, 1-0, לא. איזה מזל. איך הוא יוצא? אוף, למה? אני הייתי מרסק לו את הראש, אבל לא יכול. זהו זה, סיום המשחק. 0-0, אני לא זז מפה עד שאני כובד שער. ולכן אני אשחק מולם עוד פעם. יאללה יאללה, תתחיל, נו. דווקא פה זה יחסית קשה, למרות שמקודם ניצחתי אותם 2-0 כשלא סילמתי. איזה כיף זה, שבת בבוקר.
איזה יופי. לא, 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 לא. כן, 1-0. לא. אני לא מאמין. איזה יופי, זה שער. לא. קרן, חברים, קרן. איזה יופי של הצלה. איזה יופי של התקפה. או. וואח, לא, כן. אני חשבתי שאני אנגח את זה, אבל אני בעטתי את זה כמו מטומטם. כי אני מטומטם. רוץ, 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 רוץ. איזו טעות, איזו טעות, איזו טעות. ו... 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 איזה מזל. לא, נו, נו. לך, תחטוף לו. למה אתה לא יכול לחטוף? למה, למה? מחצית אחת זה כנראה לא מספיק לנו. זהו, אני עומד לעשות עוד תיקו מעצבן ומביך של 0-0 מעצבן. אני לא זז מפה עד שאני כובש. אתם יודעים מה? אין לי כוח. זה היה הסרטון היום, להתראות. מקווה שנהניתם. תנו סאב אם עדיין לא נרשמתם. עם הפעמון, תנו לייק.